So we're calling the other fraud. Ghulam Telecom. Let's see. Shalom, ברוכים הבאים לגולן טלקום. לעברית הקישו אחת. ולערבית עזרתו אתנאים. השיחה מוקלטת. לקבלת עותק מהשיחה, אנא פנה לשירות לקוחות. לקבלת שירות עבור המספר ממנו התקשרתם, הקישו אחת. לשירות עבור מספר גולן טלקום אחר, הקישו את המספר כולל קידומת, ולאחריו סולמית. אנא הקישו שנית. לקבלת שירות עבור המספר ממנו התקשרתם, הקישו אחת. לשירות עבור מספר גולן טלקום אחר, הקישו את המספר כולל קידומת, ולאחריו סולמית. המספר שהוא קש הגורי. לקבלת שירות עבור המספר ממנו התקשרתם, הקיש... המספר שהוא קש... יאללה! היי, כרגע מוקד הטלפוני שלנו נותן שירות תמיכה בתקלות, דיווחים על אובדן וגניבה, שירות לקוחות הנמצאים בחו"ל ומנויי דור 5. אבל אנחנו תמיד פה בוואטסאפ שלנו, 24/7. עם נציג אנושי שייתן לכם מענה בכל נושא. שילחו לנו הודעה למספר 058-777-8888. מעדיפים לדבר בטלפון. נשמח לעזור לכם בימים א' עד ו' החל מהשעה 8 בבוקר. שלחנו לכם עכשיו בדיוק אס-אמס עם מידע שאנחנו חושבים שיעזור לכם. גולן טלקום, תמיד בצד שלך. למעבר לנציג בנושא תמיכה טכנית, הקישו אחת. להזמנת חבילות חו"ל, שירות בחו"ל ומנויי דור 5, הקישו 2. לדיווח בגין אובדן או גניבה של כרטיסים, הקישו 3. לקבלת מידע בנוגע למצב חשבון עדכני, הקישו 4. למעבר מנציג מכירות, הקישו 5. לשמיעה חוזרת. שלום. ברוך הבאים למוקד המכירות של גולן טלקום. מציע מגוון מסלולי בחבילות סלולריות במחירים המשתלמים בישראל. I always forget how his name is. Oh, Kimmy. Kimmy Akamyad or Kimmy. Kami. Kami. Yeah. Where is Hiro? He went to have like to buy some stuff for the cats. Okay. I just want to clean the roof. You want to go there? We've been there and there is a lot of empty everywhere. You've been there. And But it's nice. Yes, I was fine. Hello. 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 Oh God. Hello. פותחים את הגב ולא עונים? לא הבנתי. הלו. יוליה. ברוכים הבאים לגולן טלקום. לעברית הקישו אחת. ולערבית. השיחה מוקלטת. לקבלת עותק מהשיחה, אנא פנה לשירות הלקוחות. לקבלת שירות עבור המספר ממנו התקשרתם, הקישו אחת. לשירות עבור מספר גולן טלקום. Be careful with the when going upstairs.
The cat tries to run. המספר שהוקע שבועי. היי, כרגע מוקד הטלפוני שלנו נותן שירות תמיכה בתקלות, דיווחים על אובדן גניבה, שירות ללקוחות הנמצאים בחו"ל ומנויי תור 5. אבל אנחנו תמיד פה בוואטסאפ שלנו, 24/7, עם נציג אנושי שייתן לכם מענה בכל נושא. שילחו לנו הודעה למספר 058-777-8888. מעדיפים לדבר בטלפון. נשמח לעזור לכם בימים א' עד ו', החל מהשעה 8 בבוקר. שלחנו לכם עכשיו בדיוק אס-אמס עם מידע שאנחנו חושבים שיעזור לכם. גולן טלקום, תמיד בצד שלך. שלום, ברוכים הבאים למוקד המכירות של גולן טלקום, המציע מגוון מסלולים וחבילות סלולריות במחירים המשתנים בישראל. שיחה מוקלטת. לקבלת עותק מהשיחה, אנא פנה לשירות הלקוחות. יש לכם מכשיר 5G? מגיע לכם תור 5. אצלנו תקבלו חבילת 5G ב-49 שקלים בחודש בלבד. מעוניינים בשירות סינון תכנים? יש לפנות לארצי. הנך מועבר לארצי. לקוח יקר, לתשומת לבך, חלק מהשיחות מוקלטות לצורך בקרה ושיפור השירות. Yeah, hello. Do you speak English? Yeah, yeah, I want to actually to check up my account since you charged me 1,300 and I wanted to know what exactly did you charge me for, because I have... With the customer service, they don't work now. You need to call tomorrow and they will help you, okay? Is there anyone that I can check that with them? They don't work now. Maybe in the WhatsApp. One second, please. מיקומכם בתור הוא 2. זמן ההמתנה הוא כ-3 דקות. הגעתם למוקד שירות הלקוחות של קבוצת סלקום. המוקד סגור כעת. שעות הפעילות עידן, בימים ראשון עד חמישי, בין השעות 8 בבוקר, לשעות בערב, בימי שישי בין השעות 8 בבוקר ל-1 בצהריים. לשירותכם, מידע מגוון על שירותי החברה גם באתר האינטרנט, selcom.co.il ובאפליקציית סלקום אישי. Incredible.